רועי רובינשטיין כתבנו, אתה נמצא בנתב"ג, ויש שם ממש תורים, משהו שלא ראינו בחודשים האחרונים. נכון, אני רוצה להראות לך משהו שלא ראינו כבר כמה חודשים, ממש תורים פה מאחוריי, טיסות לארצות הברית, לטורקיה, ליוון. יש לנו פה את משה מירושלים, שנוסע היום לניו ג'רזי. מה שלומך, משה? אהלן, בוקר טוב. ברוכים לפני הסגר? חובה. כן, ציפינו לתקופה, אני מנהל באחד המותגים הגדולים של האופנה בירושלים, ציפינו לתקופה מאוד מאוד עמוסה, עם המון המון עבודה. ברגע ששמענו על הסגר, הבנו שכולנו הולכים לחלט. בארץ אין כל כך מה להישאר, יש חברים ומשפחה בארצות הברית, זה בדיוק הזמן לצאת עד שהכל כאן יירגע ונחזור לשגרה. אתה סיפרת לי גם כן שמעבר לחופשה, אתה גם הולך טיפה לחזן בניו ג'רזי, שמה בבתי כנסת. לא מפחיד אותך? לא. נשמרים על ההנחיות, שומרים מרחק. אני כן, אני גם מתעסק במוזיקה, פייטנות, חזנות, שירה. ואם על הדרך אפשר ליהנות גם מזה וגם לשמח יהודים אחרים בארצות הברית, אז הרווחנו מכל הכיוונים. וכמובן, שומרים על ההנחיות. הסכנה נמצאת בכל מקום בעולם. מי ששומר על ההנחיות ושומר על עצמו, בטוח בכל מקום. מתי אתה חוזר? אי שם אחרי סוכות. לא מפחד מהבידוד אחרי החזור? לא, אז שומרים בידוד, נשארים בבית והכל בסדר. אוקיי, תודה רבה. מעבר למשה, יש לנו פה משפחה שלמה שנוסעת לאנטליה, אלנה, מה שלומך? שלום, מה שלומך? מתי החלטתם על הטיסה הזו? ברוכים? החלטנו ממש ברגע האחרון, כי בעצם הבנו שסוגרים אותנו, והבנו גם שנשאר בלי סבתא היקרה שלנו, ואז החלטנו לחגוג עם כל המשפחה ביחד במקום בטוח, בבית מלון, כולנו ביחד, כן. אז רגע, גם סבתא מצטרפת ל... נו, עד כמה זה מרגש ככה לבוא ממקום שחשבת אולי שלא תראי את הנכדים בסגר, ועכשיו אתה עשה איתם? אני חשבתי, איך אני שלושה שבועות אני אשאר בבית לבד, ואיפה הנכדים שלי, לילדים שלי? הנה, כיף, בכיף אני נוסעת אתם. אוקיי, תודה רבה, חברים. ויש גם אנשים שעשו עלייה לפני 9 שנים, כמו חיה טל שעומדת לצידי, ועכשיו היא הולכת להפתיע חזרה את אימא שלה בגרמניה, נוסעת לחודש. חיה, בורחת לפני הסגר? כן, סוג של, נכון. גם מנסלת ההזדמנות לראות את אימא, אני רואה אותה בדרך כלל פעם בשנה. וכן, גרמניה לא ראיתי 2 שנים, וזה חסר, כי יש עדיין שם חברים, יש את הנוף, יש שינוי אווירה אחרי הטירוף שיש כאן, ואין שם סגר. הטיסה הזו לא הייתה מתוכנית, זאת אומרת, אמרתי סגר, אני טסה למדינה ירוקה. נכון, קניתי כרטיס שלשום. ולא קניתי כרטיס חזרה בינתיים, כי לא ברור מה שקורה כאן, ונחליט במקום כבר. זאת אומרת, את אומרת, אני נוסעת לשם, למדינה הירוקה, לגרמניה, לאימא ואבא, ולא יודעת אם את חוזרת ממש לישראל בתקופה הקרובה. בתקופה הקרובה בינתיים לא, זה לפחות 3 שבועות, כן. לפחות 3, אולי חודש. תראה, כשהתגעגע, אחזור. סטורי, ממש לקחת את התקופה של הסגר, אמרת, אני אסע לשם, מה האמא מתכננת שם, האמא מפחדת שאת מגיעה ממדינה אדומה למדינה ירוקה, יש פחד אצל ההורים? לא שמעתי ממנה פחד, להפך, היא מאוד שמחה, היה לה יום הולדת, היא הייתה ביום הולדת, כלומר, שמחה מאוד, מאוד רצתה שאני אבוא, כי היא לא יכולה, כי היא לא אזרחית ישראלית, אז היא לא יכולה, ואני אזרחית גרמניה, אז אני יכולה לנצל את ההזדמנות הזאת, יכניסו אותי. נפלא, תודה רבה חיה. אנחנו בתוך התור של טיסה של אייר קנדה, ויש לנו משפחת הרמן פה, את כל המשפחה, שטסים לראות את סבא וסבתא. בעצם זו טיסה שהייתה אמורה להיות ביוני, נכון? כן. ומתרגש לקראת הנסיעה לסבא וסבתא? כן, זה ממש די קשה עם כל המסכה, ואנחנו ממש נזהרים. ההורים, אתם סיפרת לנו ככה שזה אמור להיות ביולי בכלל, או ביוני? אבל אנחנו דחינו את ה... לא, ידענו שאנחנו נבוא, ההורים היו אמורים להגיע, ובגלל המצב פה, אז זה מסוכן להם, אז ביקשו ממנו לבוא אליהם. ואנחנו מאוד מתרגשים, מאוד, ומודים להם על ההזדמנות לראות את כל המשפחה. איך התחושה ככה, מה החברים אומרים על זה שהם נשארים פה בסגר, ואתם ככה יוצאים לקנדה? מבינים? אומרים שאנחנו עושים את הדבר הנכון. אומרים, מקנים, אתם עושים את הדבר הנכון. הם חופרים לי בוואטסאפ, כי הם שומעים להם בבידוד. ואתה תעשה לראות את סבא וסבתא בקנדה? כן. אבל יש לי גם בקנדה, אנחנו נהיה בבידוד 2 שבועות.
אבל בקנדה יש לנו בית גדול ליד אגם, אז אנחנו מסודרים. אבל הכי טוב זה שהמשפחה יבוא אלינו, שהם יגורו פה. זה מה שאנחנו באמת רוצים. זה החלום שלהם. זה החלום שלנו. ואני רואה שאתם ממש כאילו מקפידים, גם השיחה, גם זה. זה פחד שלכם או ש... אנחנו רוצים לשמור על הסבים, כי אנחנו נהיה איתם. אבל בדרך כלל אנחנו לא מסתובבים ככה. אנחנו מסתובבים רק עם השיחה רגילה. הבנתי. טוב, שתהיה נסיעה טובה. תהנו בקנדה. אנחנו, כפי שאתם רואים, יש עוד ועוד אנשים, הצם שלנו מצלם כרגע את התורים. רואי, כן, זהו, פתאום אנחנו רואים שם תורים, כי בהתחלה ראינו רק את מה שקורה בעמדות, חשבנו שאולי הנגישות קלה, אבל לא, יש תור ארוך מאוד שם. יש תור ארוך, ואני יכול לגלות לך שגם מחוץ לשדה התעופה אני רואה אנשים שממתינים להיכנס. כמובן שבודקים לכל אחד שנכנס את החום, כל אחד שנכנס גם מקבל סרט ירוק שמראה שהוא עבר בדיקת חום, והוא צריך להישאר איתו עד העלייה לטיסה. ואנשים, יש פה אנשי ביטחון שאכן בודקים שלכל יש סרט ירוק כזה, ואם לא, אז בודקים לו שוב פעם את החום, ממש נזהרים פה בשדה התעופה בימים אלה.